שלום למאזינות, למאזינים, כאן נאור רשף, החיים הטובים על פי סנופקית. התוכנית שמנסה לברר ככה כל שבוע בעזרת אורחים יוצרים מתחום המוזיקה, מה הופך את החיים שלנו ליותר או פחות טובים. מתארח אצלי באולפן היום אלכס פולק. היי אלכס. היי. זה כיף כיף שהוא במקרה בארץ ככה לכמה שבועות וחטפתי אותו הישר לפה. היה לי כיף. כן, יופי. נראה מה תגיד בסוף. סתם. והנושא שאתה בחרת לנו, אלכס, היום הוא מסע מוזיקלי. כן. נושא שאני חושבת שלך יהיה הרבה דברים לספר, באמת בעקבות מה שאתה עושה בשנים האחרונות ובכלל, ולי יש גם עניין מאוד גדול. בעניין המסע. עניין המסע בעיקר, כן. חשבתי אולי לשם שינוי להתחיל דווקא ככה, שתספר ממש בכמה מילים על ה... אני יודעת כמה עשרות שנים האחרונות ככה של קריירה שלך כמוזיקאי. ממש בקיצור, איכשהו ננסה. אחרי כל תוכניות הטלוויזיה ששתפתי בהן, כמו לילה גוב, חמש עונות ועוד כמה, נסעתי להודו לכמה חודשים, וחזרתי אחרי 4 שנים, בלי לתכנן ממש ככה, עם $10 בכיס, ועם 108 רופי. שזה בערך 10 אגורות, זה לא הרבה. ואז נסעתי שוב ב-2012, בעצם מאז עד עכשיו אני בסיבוב הזה. עכשיו תוך כדי אני עשיתי כמה דברים, וגם לפני שנסעתי בפעם האחרונה להודו, שזה היה לפני 10 חודשים, אז הייתי פה חצי שנה ועשיתי כמה הפקות מוזיקליות ל4 פרויקטים. אז את יודעת, פחות או יותר. וכשאתה במסע... כדי שיהיה אימא לטייל. אז זהו, השאלה, מעניין אותי אם בזמן שאתה במסע, אתה גם עושה דברים יוצר או יותר או... בתקופה הזו, במסע האחרון, יצא לי להיות 8 חודשים בארגנטינה, בעקבות אהבה. ושם פגשתי חבר'ה שקוראים להם קוברסטיין. הם להקה של יהודים, הם עושים קאברים ישראלים, אז קוברסטיין, כאילו, זה השם. ונפגשנו ואני הפקתי להם מופע. אז זה היה תהליך מאוד יפה, מאוד כיפי. נשמע טוב. חבר'ה צעירים, אין דבר, שום דבר יפה מדי בלהקה, זאת אומרת כלים כמו, תשעת, פסנתר, כזה שתי גיטרות בסטופים, שני פרקשניסטים, זמר זמרת. בראש. יופי. מה אתה אומר לפני שנתקוף את הנושא, נשמע איזה שיר? כן. משהו שבת עלינו? כן, הבאתי לכם איזה משהו שהולך להיות סינגל, בקרוב מאוד, שבחור בשם אבי אלות, שהוא חבר, אפשר להגיד, ילדות או נערות שלי, שזה רגי סונג כזה. קוראים לזה חשק, אז אולי נשמע את זה. בוא נשמע. יש לי חשק לרקוד, יש לי חשק לשמוח, יש לי חשק לאהוב, כן אני נינוח. החיים יפים כשאתה שמח, רגעים קסומים אותם אני לא שוכח. תסיבה לסיבה שותה כוסית או שתיים ועושה לחיים בדמיון ובציון. וואי, אני מרגיש מבסוט, עומד על שתי רגליים אך גם פורס כנפיים. Yeah.
יש לי חשק לשרוק, יש לי חשק לצרוח, להגיד לעולם אני חי וקיים. זו הדרך שלי את הלב לפתוח, וככה אני ממשיך לזרוח. חוץ מאבי אלוד, בשיר הזה גם שרה שבחיה בת ישראל עם העבריים מדימונה. היא כבר סבתא, אבל עם קול מדהים. ויש פה נגנים נפלאים שמשתתפים. יש פה דיבר פס שמנגן בס. ויש את רוני צדיק. ומאיר ציבול על הטרומבון הזה. שאני מכיר אותו מילדות. היה כיף של פרויקט. נתקוף קצת את הנושא? אוקיי. יאללה, אז... מה שככה... איזה נושא? זהו, בדיוק. אז כן, אנחנו פה ננסה לדבר על מסע מוזיקלי. וככה, כמו שאמרנו קודם, שאתם לא שמעתם, אני... אוקיי, אפשר להגיד שברמת ה... בוא נגיד נדודים בעולם, הכי רחוק שהגעתי זה סיני. הייתי שם פעמיים. הכי טוב. זה הפעמיים הבודדות שיצאתי מתחומי ישראל עם כל הגוף. אני לא מדברת על להוציא אצבע מהגבול וכאלה, לכל מיני מקומות, אבל איזה כובע שיעף וכאלה. כן, אז זה, הייתה לי, אפשר להגיד, תקופה של כמה שנים שהייתי פשוט בנדודים בארץ, אבל... בעיקר אהבתי את אזור הדרום ואזור ירושלים וכאלה, הייתי כל הזמן בנסיעות, בטרמפים וזה. אבל, אתה יודע, אז כששואלים אותי כזה, איפה היית? היית באירופה, היית באוסטרליה? לא, לא הייתי. אבל אני חיה מסע. זאת אומרת, בעצם אני חושבת שב-40 שנה האחרונות לקיומי, אני מקווה שעוד קדימה, בעצם... לא יודעת, אני מרגישה שהגוף שלי הוא מין כלי רכב כזה, איזה חללית כזאת, ואני, האני, שהוא אני, הנשמה, כאילו משתמשת בו באמת כאיזשהו כלי רכב ככה, לצורך מסע, אפשר להגיד חווייתי, מחקרי, כל מיני דברים כאלה. קודם כל, זה יפה שאת לא מזהה את עצמך, זאת אומרת, את הגוף, זה כבר נפלא. כי יש הרבה אנשים שמרגישים ככה, זה, אני הגוף שלי. זה קצת אבסורד, כי אתה יודע... ולא הגסטארס, ולא הרשע. תשמע, אם תלך, אם נרד רגע לרמה הפיזית ונסתה שנייה מהנושא, אז כל התאים שלנו בגוף כל הזמן מתים ומתחלפים. זאת אומרת שבגיל מסוים אתה טכנית כבר לא אותו אדם שהיית פיזית. אתה לא אותו אדם שנכנס לפה לדלת הזו. נכון, נכון. זה שמדבר עכשיו, לפני שנייה ממש. אז זהו, אז הובלת אותי ככה באמת לעניין של המסע. מעניין אותי באמת... אז מי אתה? זה הדבר היחיד שאני לא אשאל אותך. מעניין אותי באמת... ככה שתספר לי ולמאזינים, מה באמת נותן כל העניין הזה של גם להחליף מקומות, לא רק מצבי תודעה?
האמת היא שאני לא כך מחליף הרבה מקומות. כשאני נוסע, חזרתי עכשיו מהודו, פעם האחרונה הייתי שם בחמש שנים האחרונות, בטח כשנתיים וחצי או שלוש, רק בהודו, בנפאל. אני נמצא באותם מקומות שאני בדרך כלל מגיע אליהם. יש לי כבר חברים שם, אני כבר מרגיש שם לגמרי בבית. עכשיו, באופן כללי, להיות במסע פיזי, ואגב, סיני זה מקום מדהים שאני הייתי מבקר בו. כל שלושה חודשים הייתי נוסע על איזה שבועיים. זה כיף. כן, כשאפשר. פעם אחרונה נסעתי עדיין, אני זוכרת שמה שקרה לי בשנייה שעברתי חזרה את מסוף הגבול בתו החזרה לישראל, הייתי בהלם תרבותי מטורף. לא הבנתי, חשבתי אולי היה איזה פיגוע, כי כולם, הכל זז נורא מהר. פתאום. מזגן, לפני הכל. לא, אבל... מדברים איתך לא ברוגע. מעבר לזה, יש לך משהו להעביר? הכל נהיה, פתאום אני מסתכלת מסביבי ואני אומרת, מה, מכוניות, אנשים רעש, מה קרה? כאילו, הייתי בהלם. אחרי כולה, אולי איזה שבועיים, כאילו, במדבר שהזמן הפנימי שלך כבר זז אחרת לחלוטין. רק עובר את הגבול לשם, אתה מאבד חצי מהמחשבות שלך, יש לך בערך חצי מהמחשבות שלך לפני כן. כל כך נכון. שם, יש לך ספייס. נכון. אז המוד הזה של התנועה, במקומות שאתה לא רגיל אליהם, שאתה לא מכיר כל כך, הוא גורם לך להיות מאוד ברגע. אתה לשנייה אחת לא ישנוני. אתה לא יכול לרשות את זה לעצמך, ואתה גם לא רוצה, כי הכל חדש. אם אתה במוד הנכון, בוא נגיד. אתה חושב שזה גם אם פותח. אם אתה לא במוד של, I've done that, I've seen that, I've been there, כאילו, אז אתה מפסיד בגדול. ואם אתה גם מטייל בקבוצה, מה שנוהגים לעשות הרבה ישראלים, אז אני חושב שזה הפסד ממש גדול. זה לא לבוא במגע באמת עם התרבות. יש בזה משהו. כן. זה פשוט להחליף את הנוף, אבל ה-state of mind הוא ה-state of mind. אתה חושב שזה גם שם אותך באיזשהו מקום, אני אומרת אותך, לא בהכרח אותך ספציפית, אבל שם אותנו, כן, באיזשהו מקום באמת שבגלל שזה מקום שאנחנו עוד לא מכירים, ויש באמת את הצורך להיות ערני והכל, זה מכניס אותנו לאיזשהו state of mind של ענווה, שמאפשרת באמת איזושהי פתיחות, לרעיונות חדשים, לצורות חיים אחרות, לתפיסות חיים אחרות. זה אמור, כן, זה אמור. זה תלוי באינדיבידואל, אינדיבידואל. זה מה שאני מרגיש שזה עושה לי, כן. פותח, פותח. מקומות מיוחד, כמה שפחות מוכרים, כמו טיבט, למשל, שכל סולם הערכים שם הוא אחר לגמרי. כל משהו נחשב טוב אצלנו, בוא נגיד, אני חזק, קצת אגו, וכאילו יש לי דעה על כל דבר. שם זה כאילו מקור ללאג. ביג אגו. מצחיק שאנחנו בעצם, אני בכל אופן חיה במדינה, שהיא מדינת מאגרים בעצם, ומעבר לזה שעד לא מזמן עבדתי כסושי מנת, וזה אומר שעבדתי עם חבר'ה שהם, רק עם חבר'ה בעצם, סינים, יפן, לא יפנים, סליחה, תאילנדים, סינים, כל מיני אנשים, ואני ראיתי תוך כדי באמת עבודה עם האנשים, איך כל עולם המושגים שונה. Okay. זאת אומרת, למשל, המושגים כמו, נגיד, הגדלת ראש או עבודת צוות, לא מוכרים שם. זאת אומרת, נגיד אם אני באה ועוזרת לאחד מהם לעשות עבודה שהיא טכנית אמורה להיות שלו, הוא לא מבין. כן. Okay. זאת אומרת, זה לא מתוך איזה, נגיד, עצלות או זה או זה, הוא פשוט לא מבין, כי זה לא נמצא בעולם המושגים שלו. את יודעת למה? אני חושב שאני יודעת. אני חושבת שאני יודעת למה. אני חושב שבגלל של... סליחה, זו דעתי בלבד. אני חושב שלנו בצבא, בגלל שלנו בצבא יש מקצוע, שאני לא חושב שבצבאות אחרים יש, וזה עובד רס"ר. שהוא אמור לעשות הרבה דברים, לא כל כך טוב, לא עד הסוף, אבל כזה, הוא יודע הכל, קצת. אני חושבת שזה יותר, האמת, אני מסכימה עם דעתך, אבל אני, שאני לא יוצא צבא, תודה לאל, ותודה לקבן גם. כן, כן, זה נכון, במנטליות הישראלית יש מאוד, המון כוחניות, המון תחרותיות, אני חושבת גם ראיתי את זה מאוד חזק כשעבדתי בסאונד, כל העולם שם הוא מאוד שחק אותה, מבין ויודע גם אם אתה לא, רק כדי שאנשים יחשבו שאתה טוב, ואם אתה יכול להיות הכי טוב במה שאתה עושה, אבל כאילו אתה טיפה חסר ביטחון, אז אנשים בטוחים שאתה לא שווה שום דבר. מעבר לזה, כן, יש חינוך, אנחנו חונכים לזה. נכון, נכון. מעבר לזה, אני חושבת שנגיד הסינים, בוא נגיד שמובן לי... אגב, חינוך שגורם לנו תמיד להיות בלחץ. נכון, נכון. שלא, אי אפשר ממש להרגע. חייבים להיות הכי טובים בהכל כל הזמן. וגם לא להיות פרייר כל הזמן, זה כל הזמן לדאוג לזה. או, הפרייר. וההודי בא ואומר, אני רוצה להיות פרייר. השכרה. יוז מי. כן, זה קטע, אני חושבת שבסין למשל...
אני חושבת שכאילו, עוד פעם, זה לא איזושהי דעה מבוססת, אבל היא מבוססת כאילו על היכרות עם, עם האנשים שבאים משם. אני חושבת שיש כל כך הרבה מהם, שאם כל אחד יעשה את העבודה הקטנה שלו, אז העניין יתקתק. בישראל אנחנו כאילו תמיד באיזשהו לחץ קיומי, אתה יודע, כאילו עוד שנייה משמידים אותנו, זורקים אותנו לים, אז כל אחד חייב להיות מפקד וגנרל והכל. יש פלוסים במסות. בוא נגיד, אנחנו פה צריכים הרבה מאוד מקום. אני צריך את המרחב שלי. אם אתה נוסע באוטובוס בהודו, בנפל, עם איזה 200 איש בתוך האוטובוס, אתה לא יכול להזיז אצבע במוזיקה פול ווליום, אוטומטית החשיבות העצמית שלך יורדת. איך המוזיקה אגב? נפלא. כן? המוזיקה הנפלית זה משהו שעוד לא גילו. איזה דברים? יש להם מוזיקה traditional, מסורתית כזאת, שקוראים לזה דורי מיוזיק, D-H-O-R-I, דורי. וזה סוג של דו-קרב בין מוזיקלי, כן? בין גבר ואישה. והם משתמשים בסולמות, ברגות, כאילו ברמה מאוד גבוהה. זאת אומרת, הם ממנפים את מלחמת המינים שם למקום אומנותי, אתה אומר. כן. נשמע לי... ונפלא. נשמע לי משהו שיכול לעזור במדינה הזאת. וכולם אוהבים אותה, זה כמו קאנטרי מיוזיק בארצות הברית. כולם, יש כאילו סטטוס, יש הסכמה של כולם לגבי העניין הזה, שזה דבר טוב. ועוד לא גילו את זה. הם לא, כי הם כל כך laid back, הנפלים. הם לא בעניין... תראו אותי, תראו אותי. הם חצי ישנים כזה. אבל זה עובד. כן, לא? נשמע עוד שיר? כן. מה? בכיף. הבאתי שיר... טוב, לאחרונה עשיתי... ממש לפני הנסיעה עשיתי כמה פרויקטים. כמו שאמרתי, ואחד מהם הוא של בחור בשם אבי ונון, שהוא גם כן חבר הלדות. וזה סוג... אפשר להגיד devotional, שהוא לקח שירים מהמקרא ושם אותם על מנגינות... בוא נגיד, ידועות. חוץ מהשיר הזה, בעצם, כי זה ממש עם המטעמים והטעמים, ולא לא, לא, לא מעורה כל כך בשפה, סינגוג, language. Okay. אבל זה גרסה לשיר השירים. וכשהוא השמיע לי את זה פעם ראשונה, אז הוא השמיע לי את זה כשיר, זאת אומרת, ממש ניגן זה אקורדים, כזה בית, פזמון, כאילו. ואני ראיתי בזה משהו יותר תפילתי, אז הלכתי על זה ככה. אז בואו נשמע את זה, אני חושב שיצא משהו נחמד שם. יאללה. שיר השיר. לא, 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 זה לא השיר, זה לא השיר. זה לא השיר. שיר השירים, שיר השירים. זה אחרי. הניצנים נראו בארץ הזמיר הגיע וכל הטוב נשמע בארצנו שיר השירים אשר לשלמה ישקני מנשיקות פיו כי טובים דודיך מיין לריח שמניך טובים שמן תורה כשמך על כן עלמות אהבוך מושכני אחריך לרוצה הביאני המלך הדרה נזכירה דודך מיין משרים אהבוך שחורה אני ונבן בנות ירושלים כאו לכדר קריאות שלום אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפת מי השמש ונעים לי לחרורי סמוני נותרה את הקרמים קרמי שלי לא נתתי אגיד לי
תראה אחד תרביס בצהריים שלמי כעותיה על עדרי חבריך אם לא תדעי לך יפה בנשים צילך בגדי הצון וראי את גדיותייך על משקלות הרועים לסוסתי ברכרף הרוב דימיתי רעייתי נבו לחייך בתורים צווארך בחרוזים תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף עד שהמלך במסיבות נדי נתן רחום צרור עמור דודי לי בן שדי ילין אשכול הכופר דודי לי בחרמי אין גדי הנך יפה רעייתי הנך יפה עינייך יונים הנך יפה דודי אף נעים אף ארסן רעננה קורות בתינו ארזים ראיתנו ברותים וואו, אז למי שיצטרף אלינו זה אתה. קודם כל, אתם באיחור מטורף, התוכנית מתחילה ב-4. עכשיו הצלילים המגניבים והנעימים שמתנגנים לכם פה ככה ברקע, זה כלי נגינה שאני אישית פוגשת לראשונה, שנקרא קלימבה, ואלכס הביא אותו מארגנטינה. והוא פשוט סיפר לי שבשיר האחרון ששמענו, זה שמענו עכשיו, אז בעצם הטיפופים זה על הדבר הזה, שזה כלי שאני פשוט אעלה תמונה שלו לדף הפייסבוק שלי, כי אי אפשר לתאר. זה נראה כמו צלחת מרה קטנה. מאפרה. מאפרה כזאת. אתם פשוט צריכים לראות את זה, דבר מגניב. אני חיפשתי בעצם מישהו שנגן על וודו. וודו זה מין תוף כזה, שעושה ווי ווי ווי. ולא מצאתי, אז תופפתי על זה. יש לזה אחלה סאונדים בכלל. אפשר למשל לעשות משהו כזה. נוקיה, קונקטינג. מצוין. תגיד, אלכס, מעניין אותי... רק שנייה, עוד מילה אחת על השיר הזה, שזה בעצם כל הפרויקט הזה, ששבעה שירים כרגע זה Head Start. והוא כמעט בסיומו כבר, אז אנחנו נשמח אם תצטרפו למסע הזה, מסע כספי. קוראים לבחור אבי ואנונו, אבי מאיר ואנונו, אפשר להיכנס לפייסבוק שלי, אפשר לראות את זה שם על הדף. אוקיי, אלכס פולק באנגלית עם דאבל אל. וסי-קיי בסוף. כן. מעניין אותי, אולי לא לגמרי עם קשר לנושא, אני בעצם מכירה אותך כגיטריסט. אתה גם יוצר מוזיקה? כותב, מלחין, לא יודעת? כן, הרבה. והבאת היום משהו? הבאתי שני קטעים. אני זוכרת ששמעתי בפייסבוק דברים שלך. כן. ומאוד מצוחן בעיניי. תודה, תודה. זה בעיקר מוזיקה אינסטרומנטלית, מוזיקת גיטרה. אפשר לשמוע את אחד הקטעים, קוראים לזה לילי. הוא נשמע. יאללה. גיטרה קלאסית. זה בנדקאמפ. שזה אומר שאפשר גם, הנה אני מדבר עם הטכנאי, שאפשר גם לרכוש אותו. לילי, לילי, L-I-L-Y.
זה יופי של state of mind. תודה. מה שמוביל אותי ככה לתהייה הבאה, בתור אחת שבאמת לא ביקרה בהרבה מקומות בעולם, אבל ביקרה בהרבה מקומות בנפשה, או איך שתקרא לזה, וגם בארץ. אגב, בארץ הזו היא נורא מיוחדת בעניין של ריבוי הנופים, ריבוי הלנדסקייפס, כאילו, אני לא ראיתי כזה דבר, יש פה הכל בתוך מקום כל כך... זה מדהים, כי זה מדינה שיושבת נורא נורא קטנה, אבל יושבת על שלושה אזורי אקלים, כן, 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 לגמרי, עם כל הימים. הוא חצי אפריקה, חצי אסיה, חצי אירופה כזה, כן. המידל איסט. מידל איסט, לגמרי. בצומת. אז זהו, אז... ואפרופו המקומות הנפשיים שדיברת עליהם קודם, אז עכשיו באישה הזאת שפגשנו עכשיו בחוץ, וואו, כשאמרת שהמציאות שלהם היא לא... קשה לה להבין את המציאות הרגילה. כן. ואני עניתי לך שבהימלאי איפה שהייתי, והיוגים שחייתי לידם, מבחינתם אנחנו זו מציאות שאי אפשר להבין, כאילו אנחנו לגמרי מושלים. באיך שאנחנו רואים את המציאות כביכול הרגילה שלנו, זאת אומרת, בצורה דואליסטית. נכון. שיש אותי ואותה, ואני, כל מה שהגוף שלי הוא בעצם אני מבחינתנו, וכל מה שהוא מחוץ לגוף הוא לא אני. מבחינתם זה לא כך בכלל. מבחינתם זה הכל אחד. הכל אחד. הכל שלם אחד, והם חלק ממנו. זה מדהים, אבל אני הצלחתי להגיע לתובנות האלה בישראל. לא צריך לנסוע בשביל זה. נכון. אבל מה בכל זאת כן, הנסיעות כן נותנות? לאפשר לעצמי. כמו שאמרתי קודם, זה מאפשר להיות ברגע, ומאפשר לעצמי, אני מאפשר לעצמי את הספייס בשביל לתרגל את הדברים האלה. אני יושב ליד מורים, מול מורים, ולומד מהם. מורים בעיקר טיבטים, רובם טיבטים, שהם חיים בידע, אני לא דואלי זה. הם תמיד נמצאים שם, גם כשהם ישנים. הם לשנייה אחת לא נופלים לאשליה של אני פה והעולם הוא מחוצה לי. זאת אומרת, זה בעצם מאפשר לך לחיות את החיים, באמת לחיות אותם. הם נותנים, נכון. אבל הדוגמה היא שהם נותנים, זה נקרא סנדלווד, העץ הזה שקוראים לו סנדל, שיש לו ריח מאוד מאוד טוב. לא מכירה, אבל... אוקיי, יש כזה עץ. אז הם אומרים שאם תשים חתיכה של עץ רגיל בתוך יער של סנדלווד, כעבור כמה זמן הוא יתחיל להריח כמו סנדלווד. זה ה-value, זה הערך זהו, במערב, של להיות ליד מורה. במערב אומרים את זה על חיות מחמד. אוקיי. כן, שמתחילים להיות דומים לבעל הבית. וההפך, האמת שכן, אני והחתולה שלי כבר לגמרי. חד. אני החתול הגדול, היא החתול הקטן, אתה יודע, כל אחד ממלא תפקידו בבית, אנחנו שותפות לדירה, שותפות לחיים. כאילו זה מצחיק, כי אנשים חושבים שהחתולה שלי היא חיית מחמד, היא לא חיית מחמד, היא השותפה שלי. ככה גם היא רואה את עצמה ואותי, ככה אני... אחד המורים אמר, אתה והכלב הזה והבודה, יש לכם את אותו טבע בדיוק. אז אמרתי, אוקיי, אולי אני והכלב, כן, אבל אני ובודה אותו, איך זה יכול להיות? ולכן אני כל כך סובל. לוקח זמן להפנים את הדברים האלה. כן. והזמן הזה נחוץ. והתחימה, תחימה גם פיזית וגם פנימית, וגם הם מדברים על שלושה סוגים. Outer, inner and secret. אז הכל חשוב באותה מידה. כאילו גם ליצור לעצמך את הספייס הזה של הזמן והחלל, שהוא לא החיים הרגילים. הם אומרים ככה. לא החיים הנורמטיביים. כן. Believing your... believing can lazor believing your father's land and wandering in unknown places half of the dharma is accomplished dharma zo ani yodat aval super latsofim mishu lo yoda ken aemet sheken ani הרבה מאוד תפיסות מהמזרח מאוד התחברו לי כשנהייתי מודעת אליהן, אז זאת אומרת כשהתוודעתי אליהן מאוד התאימו להמון תפיסות חיים שלי, שבעצם נולדו באופן אירוני ממקום, מה זה אחר? הפוך לחלוטין. זאת אומרת, מלהסתכל סביבי ולראות איך אני לא רוצה לחיות. ואז כאילו איך אני כן רוצה לחיות, ואז באמת התוודעתי לכל מיני תורות מזרחיות, ו... אמרתי, וואלה, יש פה המון דברים, המון מסקנות, כאילו, שגם אני הגעתי אליהם, איכשהו מכיוון לגמרי אחר. וזה מזכיר לי שאת אחד הסיפורים של אושו, שאתה בטוח יודע מי זה,
שסיפר על בחור ישראלי שהגיע אליו שם ל... אני יודעת איפה הוא, לא שחת בהודו, אני חושבת. פונה. ורצה להיות תלמיד שלו, חניך שלו, והוא שאל אותו מאיפה הוא מגיע. אז הוא אמר לו שהוא מגיע מישראל. הוא אמר לו, תחזור הביתה, יש שם את כל מה שאתה צריך, את כל התשובות, כאילו, יש לך בבית. גם הדלי למה אומר את זה. אני אוהב משהו שאושה אמר, אני די... אתה הולך בתלם, הייתי אומר. הוא אמר שכשאתה מתחתן, אתה מקבל 3 טבעות. You get 3 rings. Engagement ring, wedding ring, and suffer ring. זה עדיין רווק. כל כך, כל כך יפה וכל כך, כל כך נכון. האמת שכן, אני גם מאלה ששואלים אותי מצב משפחתי, רווקה לנצח. רווחה. רווחה, רווחה, בדיוק. זה היה פליטה פרוידיאנית נהדרת. בדיוק. כן, רווקה לנצח. האמת שהיום או מחר יש איזה בחורה, איזה בת של חברה של חברה שלי, שעושה איזה עבודה לבית ספר על נשים שבחרו לא להביא ילדים לעולם. אז היא עומדת לראיין אותי, וכשהיא כתבה לי ככה תודה, וזה שאני מסכימה להתראיין את זה, אז כתבתי לה תודה לך, כי זה באמת נושא שלא נמצא מספיק בתודעה הציבורית, וצריך שיהיה. אני חושבת שכן, יש לנו, מה זה לנו, לרבים מאיתנו, נטייה מאוד ללכת עם הזרם, לא משנה איפה אנחנו נמצאים. ואז באמת, ברגע שאתה מחליף מקום, יותר נוח לך לשנות מצב תודעה. אבל... כי הרוטינה, את יודעת. כי הרוטינה. היא מרדימה. היא כובשת, היא מרדימה, היא משתלטת, היא ממכרת. זה נכון. אני יודעת ש... איפה שאני חיה פה בארץ ישראל, הרבה יותר קשה לי באמת לחיות את העולם שלי, כי איכשהו כל הזמן יש טריגרים חיצוניים של... אתה יודע... אפילו אם זה בפייסבוק, או ברחוב, או בתור לקופה בסופר, או בזה, אנשים שמתנהגים בצורה הכל כך, כל כך מקובלת בישראל, שלא מסתדרת לי עם המוסר הפנימי, או עם ההיגיון הבריא הפנימי שלי. וכל הזמן אני רואה אנשים כאילו, ואיך הם נגיד אחד עם השני, ובא לי לבוא ולהגיד, תרגו, כאילו, תרגו, הכל בסדר, אתה צודק, וגם אתה צודק, אני לא מבינה על מה אתם מתווכחים. להירגע זה אומנות, צריך ללמוד את זה. אמא שלי, אתה אומרת שסבלנות זה... התכונה הכי חשובה. זה שילוב של סבל ואומנות, זאת אומרת, זה לסבול בצורה אומנותית. סבלנות זה ההפך מכעס. יש בזה משהו. יש בזה משהו. כן, וזו התכונה הכי חשובה לנו. לפתח. אז זהו, אני הייתי צריכה לפתח אותה בעצמי. כולנו. אני לא יודעת, אתה לא יודעת. אף אחד אין יותר מדי. אני מזל תלה, אנחנו באופן מוצהר נולדים בלי התכונה הזאת. אש. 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 אשכרה. רגע, שנייה, בוא נברר עם רואים. יש לנו מספיק זמן לשמוע עוד שיר לפני השיר האחרון? יש לנו. כאן? אני רוצה להציג ביניכם, בפניכם, באוזניכם. זמר בשם אמנון כהן, שהכרתי אותו לפני כ-6 שנים, ועשינו עד היום כבר משהו כמו 4-5 שירים ביחד, שאני הפקתי, איבדתי וניגנתי, ויש לו קול מדהים בעיניי, ואני אתן לכם רק שיר אחד, כי אין יותר זמן לזה, מזה. תקשיבו לאמנון כהן. בוא נשמע. ולשיר. לא, זה לא, זה לא השיר הזה, סליחה. אמנון כהן זה נוסע אלייך. Yeah. נוסע אלייך כמו באלף פעמים אחרות, מה שאת רואה לא משתנה. חושב רק עלייך כמו באלף פעמים אחרות, את זה את יודעת, אולי את לא במרחק של נגיעה. עומדים וצומת דרכים רק להמשיך בנסיעה, במרחק של לחישה, מי יכול ללחוש עכשיו, רק רוצה לצרוח, בואי בדרך אלייך כמו באלף פעמים אחרות, שנעשה לא ישנה.
נוסע אלייך כמו באלף פעמים אחרות אפשר כבר לגעת אולי עוד לא במרחק של נגיעה עומדים וצומת דרכים רק להמשיך בנסיעה במרחק של לחישה מי יכול ללחוש עכשיו רק רוצה חיים הטובים. לגמרי, חיים טובים. מה שרציתי להגיד זה שהשירים, כל השירים שאני משמיע כאן, וכולל הקטע המוזיקלי שלי, הם בעצם השמעת בחורה. וואו, עולמית. והקטעים שאני הקלטתי, זאת אומרת, הגיטרה, אז הם, העיקרון המנחה שם זה שהם כולם ב-one take, וזהו, זאת אומרת, אין שם העלאות, זה הכל כאילו לייב לגמרי. זה יופי. זהו, אז, זה היה אמנון כהן. אז זה היה אמנון כהן, והייתי באולפן אלכס פולק, אנחנו ככה כבר קרובים לסיום. הנושא כבר. שלנו היום היה, ועדיין עד הסוף, מסע מוזיקלי. וככה בין לבין שהזנתם לשיר, אז ככה באמת החלפנו פה כמה מילים לגבי הבדלי המנטליות באמת, באמת שיתפתי את אלכס ואני אשתף, אני אנסה בקצרה גם אתכם שבאמת זרה לי לפעמים המנטליות הישראלית למרות שאני ילידת ישראל וחיה פה כל חיי באמת ואתה אלכס אמרת באמת העלית את הנקודה הזאת של האגו שבעצם כל התרבות שלנו מבוססת בעצם על אגו על אני חזק על אני חזק, והעצמה עצמית, וגם סמית, וכל הנגזרות, גם אלה שנראות לנו יותר חיוביות או יותר שליליות לפעמים. ואני אמרתי שאני חושבת שהחברה שאנחנו חיים בה נורא מחלק את העולם ואנשים לבעד ונגד, לשחור ולבן, סמית, אתה חייב להיות או נורא בעד משהו או שאתה נורא נגדו. ואני תמיד מרגישה שגם אני כאדם וגם בכלל המציאות סביבי, אנחנו הרבה יותר מורכבים מטוב, רע, שחור, לבן, אוהב, שונא. זאת אומרת, יש המון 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 ניואנסים באמצע. מהקשת הרגשית שלנו. נכון. היא צבעונית. נכון. וטוב, אני... אפילו במוזיקה, את יודעת, זאת אומרת, יש כאלה שאתה שואל אותם, מה אתה עושה? איזה סוג של מוזיקה? נכון. אני עושה טרש מטל. יופי. מה עוד? אז מה, זה אומר שאתה כל הזמן כועס? אני תמיד בבעיה, כששואלים אותי איזה מוזיקה אני אוהבת,
זה בעיה. אני כזה, טוב, מאיפה להתחיל? כן. וגם בכל סגנון שאמרתי או שלא אמרתי, יהיו דברים שיותר ויהיו דברים שפחות. אבל על מה שאמרתי... לפעמים, אגב, אותו שיר עצמו, אותו אומן עצמו, אז נגיד בשיר יהיו דברים שאני יותר אוהב, פחות אוהב, נגיד פה אני אגיד, אחלה הפקה מוזיקלית, את הסאונד של הטופים פחות אהבתי, או תדעי, זאת אומרת, באמת המציאות וגם האומנות והמוזיקה היא כל כך, כל כך מורכבת. מכל כך הרבה פרמטרים. וזה מוזר לי שהכל מתחלק לאו שאתה בעד או שאתה נגד, או שאתה אוהב או שאתה שונא או ששחור או שלבן. אבל איך אתה מבטא את הרגע שלך? זאת אומרת, מבחינה, אם אתה אוהב או לא אוהב, אז גם זה מאוד משמעותי. בוא נגיד, בארץ, למשל, גם כשאתה מסכים עם מישהו, אתה הרבה פעמים מתחיל את המשפט במילה לא. נכון. כאילו, לא, תשמע, כאילו, גם אם... יש גם את הלא כן. לא כן. שזה הכי אבסורדי. נכון. עכשיו, בארגנטינה זה נחשב מאוד גס, כאילו, להגיד פשוט לא. גם הם לא מסכימים איתך, הם יגידו, סי, פרו. כן, אבל. הם לא יגידו, נו. אין. זה כמו... אין כאלה מצבים. זה מזכיר לי את... אפילו הרוברס, כאילו, אלה ששודדים, הם גם כן, רוברס מנומסים. זה מזכיר לי שמשהו שבאמת רכשתי בשנים האחרונות, זה כשניגשים אליי, נגיד, ברחוב, לא משנה אם זה אנשים שנותנים לי כל מיני כאלה חוברות של חזרות בתשובה וכאלה, אז אני לא אומרת לא, אני אומרת תודה וממשיכה ללכת. זאת אומרת, והם מבינים, הם מבינים והכל בסדר, רק הכל ברוח יותר טובה. כאילו, איכשהו... נותנת מקום. נכון, נכון. זאת אומרת, זה לא אני נגדך, זה לא מתאים לי, זה הכל. אז תודה. תודה גם לך. אז כן, אנחנו... לא, פשוט אני רואה שהזמן נגמר. זהו. אנחנו נשמע עכשיו קטע שקוראים לו Overtones. זה הקטע האחרון. לא השיר ההוא שדיברנו. אז אני רק אפרד... כן, כן, אפרד ממך ככה כמה מילים אחרונות. אלכס פולק, המון המון תודה. המון תודה לך. שהגעת לאולפן היום. היה פשוט מרתק. גם לי. והכל פה, האנרגיות פה פשוט חיוביות להפליא. אחלה. ורגועות להפליא. ואני איתכם פה גם שבוע הבא, יום שני, 4:00 עד 4:50, חיים הטובים על פי סנופקית, ביי ביי. תזמין אותי בפעם הבא שאני בא. הקטע הזה הלך לסרט, הוא חלק מפסקול של סרט שקוראים לו 18 קילו של אהבה, על בחור שקראו לו עמי אנקלביץ' ושקל 18 קילו, כאילו ניבון שרירים. סרט שזכה באוסקר הישראלי הדוקומנטרי ונקנה על ידי HBO. עמי היה חבר מאוד טוב ומאוד אהב את הקטע ועמד על כך שהוא יהיה בסרט. זה פחות הסיפור. אבי נפטר בסופו של דבר כשהוא היה בן 41, למרות שהרופאים לא נתנו לו יותר מגיל 6. ניצח בגדול.